סוף שבוע נוסע לבד, הנה מישהו עוצר לי בצד, פתאום לאוטו בחורה נכנסה. אופס טעיתי, איזו בושה. לילות קצומים בצור יגאל, באוויר יש חשמל. יאללה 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 יאללה, תספר תספר נו מאיזו שכבה. תספרי תספרי מה הוא עושה בצבא. קצין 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 במודיעין. קצין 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 במודיעין. מהכפר לעיר הגדולה, איך עכשיו נמצא כאן דירה? היי, אני קטיה, סטודנטית לרפואה, וזה בן זוגי רז, מהנדס תעשייה וניהול. לילות טרופים בתל אביב, אנחנו זוג די מגניב. יאללה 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 יא, תספרי תספרי כמה עושה בשנה. תספר תספר מתי יושבים בסוכה. נוסעים לסקי כל שנה, מקסיקו, לונדון ומוסקבה. כשחזרנו לא הייתה דירה. ואז גרנו עם שאול וענת, ההורים שלי. זוגיות כזו מופלאה, יציבה לובלו קטיה. תספר תספר מה קוראים לתשוקה. תספרי תספרי מה, הוא עושה קרב מגע? איזה חתיך. זה קרה לפני 8 שנים, ועכשיו כבר לא ילדים. ירושלים אני כה הופתעתי. בשקיעה ברך קראתי, אהבה ממש אדירה. ועכשיו, כן עכשיו חתום טוב, צריך לראות.